ערב טוב, משחקי בית מספר 2 בגביע הטוטו הולכים ומתקרבים לרגעי ההכרעה, והערב אנחנו במפגש בין מכבי נתניה להפועל תל אביב, שתי קבוצות שעדיין נמצאות בתמונת חצי הגמר, אבל לשם כך הן צריכות לנצח. שוער לא יוצא, אבל בסופו של דבר חזרה של שטקוס, והוא מוציא את הכדור על קו השער ומונע בכך שער למכבי נתניה. אזוגי הולך לצד הרחוק, כדור מצוין, וזה כמעט שער. איזו הזדמנות לשלומי אזולאי, ואיזה כדור של אזוגי, מדויק אל הראש. דוד נוטש את העמדה שלו ומצטרף גם הוא. חשבנו שיהיה כאן תרגיל, אין תרגיל, והכדור מתגלגל פנימה, וזה 1-0 להפועל תל אביב. האם רז שלמה כובש לזכות הפועל תל אביב? זה נראה כמו שער עצמי, אבל קודם כל, כמו שדיברנו, שלומי אזולאי בכדור מסורב יוצא מן הכלל. שוער לא יכול לצאת, ברגע שההגנה לא לוקחת את הכדור הראשון. בוא נבדוק שוב לפני שנפיל את הכל על הכתפיים של רז. כן, בנפילה. שער שני שהפועל תל אביב כובש את העונה בגביע הטוטו, ושני השערים עצמיים. שוב דומביה, יש לו 4 שחקנים מחכים לכדור. וכולם יכולים לתפוס את הראש, הייתה כאן הזדמנות נהדרת. חן עזרה עכשיו, נכנס פנימה, מקבל את הכדור. ומכין מצב מצוין למכבי נתניה, וזה שער נהדר. שער נהדר, אבל מחדל גדול בהגנה של הפועל תל אביב, שאפשרה את חופש הפעולה לשחקן הזה, שמגיע לו יותר מכל אחד אחר לכבוש. לדומביה, דומביה. הוא טוב שלו, וואו, איזו הצלה של שטקוס. הכדור הזה כבר לחך את הרשת, אבל שטקוס לא נתן לו. וזה הופך להתקפה של הפועל תל אביב בצד השני. והנה בא הכדור, והנה בא הביטה לעבר השער, וזה נכנס. הפועל תל אביב 2-1. אופק ביטון המחליף. הפועל תל אביב אולי תגיד את המילה האחרונה במשחק כאן. לא, איזה החמצה. אבל זה לא מונע מקלינגר לחגוג. יחד עם סלים תואמה, הפועל תל אביב מגיע ל7 נקודות, כמו הפועל ירושלים, ותילחם איתה על רשות הבית.